אפיליו אטורטור. צחי בלטה פולש. צחי בלטה פולש, תודה רבה על הפלישה, צחי, כל מי שרדש פה, תשימו לייק, תשימו סאב, תודה רבה ל-15 שקל אח שלי יקר, אוהב אותך. תודה רבה, פלישה, צחי, כל מי שרדש פה, תשימו לייק, תשימו סאב, תודה רבה ל-15 שקל אח שלי יקר, אוהב אותך.